גם בפרנסה שלך אתה צריך להיות תמים. מה זאת אומרת? מה ההבדל בין עבודה לבין מלאכה? חז"ל לא אומרים שהאדם צריך שתהיה לו עבודה. צריך שתהיה לו מלאכה. אתה יודע מה ההבדל? עבודה זה שורש עבד. מלאכה זה שורש מלך. כי ברגע שאתה עבד, העבודה שולטת בך, אין בזה ברכה. ברגע שאתה מלך ואתה שולט בעבודה, שאתה תשלוט בסיטואציה ולא הסיטואציה תשלוט בך. בן אדם שרוצה לקרוא למעלית הוא לוחץ פעם אחת על הכפתור. ויש כאלה שלוחצים על הכפתור ולוחצים עוד הפעם ועוד הפעם ועוד הפעם. אתה יודע איך קוראים להם? משוגעים. השתדלות בפרנסה זה כמו לקרוא למעלית. לחצת פעם אחת, שחרר. לא צריך עוד טלפון ולא צריך עוד פגישה ולא צריך עוד לחץ. אם אתה מתנהג ככה אתה משוגע. יא מלך, אל תהיה עבד. לך בצורה תמימה עם השם. אומר רבי ידעיה הפניני, תזכרו את זה. גם אם אדם בורח מהפרנסה כאילו האריה רודף אחריו, תשיגהו פרנסתו ותגיע לחלקו. גם אם אתה תברח ממנה, היא תגיע לך. אז מה אתה בלחץ? תחיה בתמימות, תחיה בפשטות. אינו דומה מי שיש לו פת בסלו למי שאין לו פת בסלו. אתה יודע מה זה פת? פשטות ותמימות.